يلا صوت سماح وبروحين الباقيين لبيتنا كاتا مشكيفة العربية. מתוך זה שברברה לפני כשבועיים ומשהו כתבה לנו שהיא מגיעה לארץ ורוצה לבקר אצלנו באולפן, ולמה שלא נעשה ערב? אז כתבתי לברברה, Your wish is our command. שהיא משפחה עם ברברה, אני מקווה שגם היא מרגישה משפחה איתנו. ואנחנו גם עם המשפחה של הנבחרת ועוד כמה ידידים כאן. שפעם בשנה היא באה לשבוע, לומדת עברית, חוזרת לקנדה, צופה בסרטים ישראלים וזהו, משם העברית שלה, פחות או יותר. התחלנו בעצם הדרך הכי טובה ללמד את ברברה עברית זה דרך השירים. והיא בעצם עזרה לי להבין דברים על השפה